dem Schnabion! Schnabion! Ja, aber der... Aber ich leide, dann lösen wir uns ja mal nicht. Konnte mir leid! Egal, schiechake, egal! איזה שקט. אצלי במצלמה זה חייבה, אבל ראיתם את הפריחה, איזה פריחה? בטח, אחרי שעשית עליה פיפי, על הפריחה. בטח, איך תהיה פריחה? למה לא תהיה פריחה? זבל אורגני אחלה, לא? הפרחנו רקפות. אנחנו הפרחנית. מה, לא אנחנו? הפרחנו רקפות. בוא נו, הוא עושה לך זום. מה זה, איזה זום? זום על האף הוא עושה. לא נורמל, לא נורמל. זום. היא רגילה כבר, תראי, אדישה. עינים כבד. היא רגילה כבר, לא? למה? הוא רצה שנפנה אותו לבית חולים. מה, מה? הוא רצה שנפנה אותו לבית חולים. את מי? יגאל. מיד הקפיצה? כן. אני יודעת שזה קרה. בגלל שזה קרץ אותו. יגאל, זה שרבולון. מה, חשבת זה סוודר? זה חולצה. תרגעי. אחרי זה, תראו את הסרטון. חבני, מה קיבלת הזמנה? תירגע, אתה בטיול? אתה בטיול? תעזוב את הטלפונים. מה זה קינוח? אוזני המן. תוריירתנו הקטנה! זה אני זוכר! ואיזו הקטנה! לא נפסיק לשיר! לא נפסיק לשיר! שמעתי שעושים פה מסיבה, הנה אותו, הנה. אף אחד לא עושה. איך אני לא?
עם הכובע הזה רק להביא לך עיתון. ממש, כאילו את בחוף הים. נעים לי. נעים. היי! מהפכה של שמחה, תיתנו לנו משפחה, זה נמכות. יום אחד דיברנו, תקשיבי. אני הזמן גל. Ben Ricky.